אוקיי, אנחנו נתחיל. אז שלום חברות וחברים יקרים. לכנס הזה נרשמו למעלה מ-220 אנשים, וגם אם לא כולם יכולים להשתתף בלייב היום, נדמה לי שזה מעיד על העניין הרב שיש לאנשים, הן בגורל העוטף והן בגורלה של החקלאות. אז תודה שבחרתם להיות שותפים למפגש היום, שמכורח הנסיבות מתקיים בזום. שמי נעמי קציון, אני עובדת במכון יסודות וחברת הקיבוץ העירוני מגוון בשדרות, כך שהעוטף עבורי הוא לא רק מושא לדיון, הוא גם סוג של בית. ולמיטב ידיעתי, רבים מהצופים כאן הם חלק מהבית הזה, שקורס אלינו עכשיו בכל כך הרבה מובנים. לפני שבוע וחצי ערכנו ביד טבנקין, מקום עבודתי השני, כנס מרגש במיוחד, שעסק בהתמודדות של התנועה הקיבוצית עם השבר הנורא שניחת עליה בשביעי באוקטובר. אחד הדוברים, יניב אגי מקיבוץ בארי, סיפר שכאשר הם פונו באותו ליל ביוטים לקיבוץ עין גדי, הוא שאל את אחד החברים שקלט אותם, תגיד, איך אתה ראית אותנו מהצד שלך? והחבר ענה, נראיתם כמו אבק אדם. והנה אנחנו רואים שמספר ימים מועט אחרי החורבן, אנשי העוטף, במרבית היישובים שנפגעו, שרגע לפני זה נראו כמו אבק אדם, קמים מתוך השברים, ובתעצומות נפש וגוף בלתי נתפסות, מתחילים, בחלקם לפחות, לארגן את החיים שמסביבם מחדש, ולגלות כושר ארגוני, תפקודי וקהילתי בלתי מוסבר. אבל במקביל לחוויית התופת, קרה משהו נוסף, שבעיניי לפחות הוא ראוי לתשומת לב. דיברתי עליו בכנס ההוא, ואני מרשה לעצמי לחזור על עצמי, כי בעיניי הוא חשוב. אחרי שנים של הזנחה של מערכות ציבוריות רבות, ותחושת הפקרה בהיבטים ביטחוניים ואחרים, פתאום, במהלך השבועות הטרגיים האלה, היישובים בעוטף קיבלו גם סוג של נוכחות ציבורית חדשה, סוג של הערכה, ואפילו התוודעות מחודשת לכל מה שהם מגלמים ומסמלים באורחות חייהם. פתאום, המובן מאליו, לכאורה, כמו ישיבה על קו הגבול, חיים בפריפריה, בניית חיי קהילה תוססים ממינונים משתנים של ערבות הדדית, לחרוש תלם, לקטוף פרי, לייצר חקלאות פורצת דרך שמספקת אחוזים גבוהים מתוצרת המזון הטריה למדינת ישראל, כל אלו הוארו באור חדש וקיבלו נפח ומשקל ומשמעות ערכית חדשה. או כמו שאמר בן סוכמן, מנהל בית הדפוס של בארי באחד הראיונות, חשבנו שסיימנו את תפקידנו החלוצי, ההיסטורי, שנחיה חיים בורגנים ונוחים, אבל פתאום אנחנו מבינים שיש לנו תפקיד, שיש לנו משימה, שאנחנו רק באמצע הדרך, ואנחנו צריכים לנסח את הזהות ואת המטרות ואת היעדים שלנו, הקהילתיים והלאומיים, מחדש. אז אחד היעדים האלה, או אחת החזיתות הלאומיות שקיבלו הערה, באלף כמובן, ציבורית, ונוכחות מחודשת, היא החקלאות בישראל בכלל, והחקלאות בעוטף בפרט. ובזה נעסוק היום. מטרת המפגש היא ללמוד קצת יותר לעומק על מצב החקלאות בעוטף לאחר השביעי באוקטובר, לקבל נתונים ומידע על ממדי ההרס ככל שידועים, על תוכניות השיקום הראשוניות, על העבודה מול תקומה, על עמדת משרד החקלאות ועוד, כדי שנוכל להרכיב לעצמנו תמונה יותר מעודכנת ומלאה, נכון לרגע זה כמובן. אז כמה נהלים לדיון לפני שנתחיל. קודם כל, תודה לברוך גורביץ' מיסודות, שמתפעל עבורנו את הזום היום. הוא יהיה הכתובת שלנו אם יצוצו בעיות כלשהן. הכנס מוקלט ויעלה אחר כך לאתר וליוטיוב,
כך שמי שלא יכול היה להיכנס היום, יוכל לצפות בו בהמשך. בבקשה, תשימו את עצמכם על מיוט, כדי שנוכל לשמוע את הדוברים בצורה ברורה וללא הפרעות. מכיוון שהתוכנית עמוסה, אנחנו נשאיר זמן לשאלות והערות רק בסוף, אז אנא תעזרו בסבלנות. יכול להיות ששאלה שתעלה במערכה הראשונה, תקבל מענה במערכה השלישית וכך הלאה. ואחרון, חשוב להזכיר שאם תהיה אזעקה באחד האזורים, נעשה רגע הפסקה, ניכנס לממד, נחזור ונמשיך. אז ראשון הדוברים יהיה בר חפץ, בן קיבוץ נירים, אגרונום וחקלאי, ובשנים האחרונות מנהל ענף האבוקדו בקיבוץ נירים. בר פרסם במהלך המלחמה כמה פוסטים נוקבים מאוד שהפכו ויראליים, ולפני כשבועיים פורסם במקום הכי חם בגיהנום, מאמר ארוך שבו הוא עורך חשבון נפש נוקב וכואב ובלי הנחות, עם כל מה שקרה לנו בעשורים האחרונים לשיטתו. וכך הוא פותח. בחודש האחרון, התחושות שלי נעות בין אבל לבין עצב לבין כעס נורא. אבל על חברים וקהילות שנרצחו ונחטפו. עצב על המקום היחיד בעולם שידעתי לקרוא לו בית. בית ששוב לא יהיה אותו הבית. בית שחולל ונרמס והושחת. בית שיקח שנים עד שאוכל להרגיש בו בבית שוב. כעס ענק על כל מי שנתן לדבר הזה לקרות. אני בסך הכל מגדל אבוקדו, לא פרשן מדיני, לא מזרחן ולא איש צבא. אבל במשך 13 השנים האחרונות, הסיפור שלי, של האבוקדו שלי, של משפחתי ושל הקיבוץ והקהילה שלי, מושפעים מכל רגע ממה שקרה בעזה ובעוטף עזה. ביקשנו להתחיל עם עדות אישית, אבל הפעם, כאמור, לא נתמקד בסיפורי הממד המצמררים, המוכרים לכולנו טוב מדי, אלא בפריזמה של בר, כחקלאי שסוקר בקצרה את מצב החקלאות בקיבוצו ביום שאחרי 7 באוקטובר, ונוגע לדעתי בכל ההיבטים שבהמשך יקבלו התייחסות יותר פרטנית ורחבה מהדוברים הבאים. לצערנו, בר לא יכול היה להשתתף היום בשל הפוגה משפחתית שכל כך נדרשת לאנשי העוטף בימים האלו, אז הקלטנו אותו מראש, וברוך, אתה מוזמן להשמיע לנו את ההקלטה. אז כמו שמוניקה אמרה, קוראים לי בר, אני מקיבוץ נירים, אני מנהל של המטע אבוקדו, יש לנו 1,000 דונם אבוקדו ועוד קצת ריצ'י. ב7 באוקטובר, כמו רוב חברי הקיבוץ, וכמו רוב תושבי עוטף עזה, ביליתי את כל היום בממד, שכל המשפחה שלי מפוזרת בממדים ברחבי קיבוץ נירים, אבל את הסיפורים האלה שמעתם כבר מספיק נראה לי, אז נדבר קצת על חקלאות. לנו לקח בערך שבועיים עד שהצלחנו בכלל לראות חלק מהמטע מחדש. אחרי שבועיים הצלחנו להוציא את האבוקדו שעוד היה לנו בבית קירור, יש לנו בית אריזה שלנו, אז היה לנו שם עוד איזה 30 טון, שבאיזשהו שיתוף פעולה עם אחים לנשק פשוט תרמנו אותו. בפועל להגיע, לסדר את ההשקיה במטעים, לקח לנו בין 18 יום ל-25 יום, תלוי באיזה מטע, וגם פה מדובר רק על התיקונים מאוד גדולים של ראשי מערכת שלא עבדו, את התיקונים של הפצמרים, שספרנו כנראה 12-14 נפילות בתוך המטע, לקח לנו בעצם לפני שבוע וחצי גמרנו לתקן אותם, בעיקר כי לא נתנו לנו להיכנס לשטחים. מבחינת עובדים, כל התאילנדים שאנחנו עובדים איתם, כאילו פינינו אותם בהתחלה לרבדים, ומשם רובם המוחלט טסו לתאילנד, מדובר על כל התאילנדים של נירים, גם של הקדש, גם של הרפת, סדר גודל של 20 וקצת תאילנדים, שהם כולם עזבו, ובפועל כל החקלאות של הקיבוץ מתנהלת עכשיו עם
ישראלים. ישראלים יהודים וקצת בדואים שעבדו אצלנו גם קודם במשכורת, לא כל כך עובדי קבלן בדואים. הרפת שעבדה רק עם מתנדבים כמעט חודשיים, ייצבו עכשיו צוות קטן של ישראלים צעירים שעובדים שם ברפת, ובסיוע של עוד מתנדבים, אז ככה הרפת מחזיקה מעמד. הגדש, שבעצם התאילנדים היו עובדי השקיה, אז גם הצליחו למצוא צוות של עובדי השקיה ישראלים. ואותו דבר אצלנו במטה, בעצם פרסמנו מודעה שאנחנו מחפשים עובדים לתקופה של 3 חודשים לפחות, קיבלנו תוך יומיים 500 קורות חיים, שאומנם חלקם היה מאוד לא רלוונטי, אבל בוא נגיד גם על הקורות חיים הרלוונטיים היו הרבה הרבה יותר ממה שאנחנו צריכים. מדובר למעשה הרוב זה קיבוצניקים מגיל 19 עד גיל 30 וקצת, 1 או 2 יותר מבוגרים עם איזשהו ניסיון בחקלאות, חלקם חזרו מטיול, חלקם תכננו לצאת לטיול, חלקם התבטא להם סמסטר, חלקם עובדים בכל מיני עבודות של אירועים וזה שהתבטלו, ופשוט באו לעבוד. אנחנו משלמים להם לא רע בכלל, כולל מגורים, כרגע הם גרים רובם ברוחמה, כי בנירים פחות סימפטי לגור, ובתוספת המענקים שמשרד החקלאות נותן היום, זה נראה לי שכר שהוא יותר מהוגן, וכל שקל מגיע להם. בסוף אנחנו לא מסוגלים להתבסס על מתנדבים, זה מאוד נחמד ומאוד יפה, אבל אני צריך לקטוף עכשיו 70 טון בשבוע מעכשיו עד אפריל, כולל חצי מזה בקטיף של אפרונים. אנחנו צריכים אנשים קבועים ומקצועיים, כנ"ל בגדש אצלנו, זה לא עגבניות שחייבים להוריד השבוע, כי אחרת הם ילכו לפח. ואנחנו גם לא פושטי רגל ומאוד מאמינים לשלם על עבודה. זה המצב. מצד שני, נכון להיום, עוד פעם לא נותנים לנו, בגלל הכניסה הקרקעית לח'אן יונס, שכנראה קורית, לא נותנים לנו להיכנס שוב למטעים, וזה מאוד לא ברור ההמשך מהבחינה הזאת. הנזקים הם בכמה רמות. אחד, יש המון נזקים לתשתית, טנקים שעברו על גדרות, טנקים שעברו על ראשי מערכת של מים, נירים לא יכולים להגיע לשליש מהשטח, כאילו השליש המערבי של השטח שבינינו לבין עזה, גם בגדש, גם במטה קצת, אנחנו לא יכולים להגיע אליו בכלל. בו לא יגדלו, הוא לא יטופל בחורף הזה. את שאר השטחים אנחנו מנסים להחזיק, אבל מטע צעיר של אבוקדו שהוא עמוס בפרי, אם הוא היה אמור להיכתף בנובמבר-דצמבר ובסוף הוא ייכתף בינואר-פברואר, פשוט לא היה עליו פרי שנה הבאה. שזה, אני אומר, בסוף זה נזקים של 2-3 מהבחינה הזאת. מה שחשוב לנו זה באמת לדאוג שהכל יקבל מים, כי זה עצים ולא יהיה פרי, אז יהיה מס רכוש בצורה זו או אחרת, ובסוף, אבל אנחנו בסוף צריכים את העצים חיים ועומדים. מבחינת מה יהיה הלאה. הערכה שלי שהתאילנדים יחזרו בסוף, האם לא יצאו עובדים זרים אחרים, אבל אני דווקא רוצה להגיד על זה 2 מילים. זו הזדמנות טובה, בטח ובטח לחקלאות הקיבוצית. אני מודה שבחממות זה סיפור קצת יותר מורכב, אבל בטח במטעים ובגדשים, לרדת קצת מהתלות הלא בריאה הזאת בעובדים זרים או בעובדים לא מקצועיים. אני חושב על זה בכל הארץ, אבל בטח בעוטף. שיקום פיזי, אני מתאר לעצמי שהמנהלת, לפחות הקיבוצים של 0-4, נקבל את כל הכסף, ופודטק ואגריטק וכל מיני סיפורים כאלה שאני מניח שחלקם יקרה וחלקם לא יקרה. אבל אני חושב שמה שבאמת צריך לנסות לעשות פה זה להצליח להביא כוח אדם ישראלי יותר איכותי
למקומות האלה. אם זה יתחיל מעוטף עזה, אולי זה יתפשט למקומות אחרים. אני חושב שזו הזדמנות טובה. אני חושב שזה, לפחות אצלנו יש הבנה שבמקום לעבוד בכל מקום מנהל ושישה או שבעה תאילנדים, מדבר על מנהל בן 25, זה גם יכול להיות, אלא אז לעבוד עם, לנסות שיהיו עוד שני ישראלים ושני תאילנדים פחות, כי ככה גם יש מי שיוכל להתקדם וצוות שהוא יותר בריא לכולנו. ברור שיש לזה מחירים, זה יותר מסובך, זה כנראה גם קצת יותר יקר, אבל זה נראה לי הלקחים שלנו מהסיפור הזה. באמת להוריד את התלות בתאילנדים למשהו קצת יותר סביר והגיוני. זהו, בגדול אנחנו עובדים. אנחנו עובדים באבוקדו, הגדה שלנו באמת, חוץ מה-30% שבין הקיבוץ לגדר מטפל את הכל, מתפוחי אדמה, חיטה, כל דבר שיש, העבירו את הטרקטורים לאורים ולרוחמה, ובעצם עובדים משם, כאילו יוצאים משם, ובאמת, כאילו, ההתייחסות שלנו לשנה הזאת זה בעיקר להחזיק את הצוותים. בסוף זה הדבר הכי חשוב, כאילו, שהצוותים יישארו, וזהו, זה מה שיש לי להגיד על הסיפור הזה, כאילו, אנחנו חקלאים, אנחנו נישאר כאן. תודה רבה, בר, זו הייתה סקירה מצוינת. אוקיי, חברים, עכשיו אני מקווה שגם רואים אותי, כי הבנתי שפישלתי בגדול, ולא פתחתי את המצלמה, אז ננסה לתקן את זה בעריכה. אז שוב תודה לבר על הסקירה העניינית, שנגע בכל הנקודות שנרצה ללמוד עליהן, ועכשיו מהפרטני אל התמונה הרחבה יותר. אז הדובר הבא יהיה אורי דורמן, מזכ"ל התאחדות חקלאי ישראל. ביקשנו מאורי לעשות לנו סדר ראשוני בראש, לתת לנו סקירה קצרה, אבל יותר רוחבית, פנורמית, על מצב החקלאות בעוטף ביום שאחרי, איזה יישובים וענפים נפגעו, סוג הפגיעה, ההיערכות המיידית, ההיערכות בשבועות שלאחר מכן, התייחסות לעובדים הזרים ולבעיות כוח אדם בכלל וכך הלאה. בהמשך אנחנו נרד לרזולוציות יותר מעמיקות בשני ענפים מרכזיים. אז אורי דורמן, כי יש לנו עוד אורי אחר כך, בבקשה. נדבר איתכם מהרכב, לא בנסיעה, עצרתי, כך אפשר להיות רגועים. אז כפי שאמרה נעמי כאן, אני אורי דורמן, ואני כרגע, לעת הזו, אני המזכ"ל של התאחדות חקלאי ישראל, ואני באמת אדבר ממש מלמעלה, מעוף הציפור, על הדברים, אני מניח שכולם, את מרבית הדברים, את ההיסטוריה מכירים. אנחנו בעצם, כאשר התחילה המלחמה הנוכחית, אנחנו מצאנו את עצמנו בסיטואציה שהפעילות החקלאית בעוטף ובכלל במדינת ישראל נכנסה למשבר לא פשוט, שהוא מתמקד פעם אחת בנושא של הרציפות התפקודית, שיש ענפים שהרציפות התפקודית בהם נפגעה, וכאשר אני אומר רציפות תפקודית אני מדבר על הכל, תזרימי מזומנים, כל מה שקשור בזה. המשבר של העבודה, שזה לא רק בבעיה של העבודה, של המחסור בידיים עובדות, לא רק בעוטף, אלא בכל החקלאות במדינת ישראל. אנחנו מעריכים סדרי גודל של מחסור כרגע בעובדים, סדרי גודל של 50,000 עובדים, שזה עובדים זרים, כ10,000 עובדים זרים שעזבו. במקור עוד לפני זה היה מחסור של עובדים, ולזה מצטרף המחסור של עובדים פלסטינאים
שלא נותנים להם להיכנס, מזה כבר מהיום שהתחילה המערכה. ויש קצת ויכוחים על המספרים של כמה עובדים פלסטינאים היו, כמה היו מעזה. בסופו של דבר אנחנו מעריכים שכל הקבוצה הזאת היא מתקרבת לסדרי גודל של 25,000, והיא לא נמצאת, לא נותנים להם להיכנס, ולכן המשבר בנושא של העבודה הוא משבר קשה, הוא משבר עמוק, וכאשר הפתרונות הם לא פתרונות, גם שיש פתרונות, זה לא פתרונות שהם מהרגע להרגע. חוץ מהנושא של המתנדבים, אז שזה מהרגע להרגע, אז בעצם כל יתר הפתרונות הם פתרונות שלוקחים זמן, והיישום שלהם לוקח זמן, ולכן המשבר הוא כל כך קשה, והוא נמשך כל כך הרבה זמן. אנחנו, כשכל הסיפור התחיל, הערכנו שהמשבר הזה של המחסור בידיים עובדות יימשך לפחות חצי שנה. אני לא בטוח שאני צודק בעניין הזה, ויכול להיות שזה יימשך אפילו יותר. למרות שמתחילים להגיע מסרי לנקה, היום כנראה זה הפעם הראשונה שיגיעו עובדים מסרי לנקה, וגם ממדינות אחרות. אז זה המשבר, בעצם המשבר השני שבו אנחנו נמצאים, וכמובן המשבר השלישי זה הנזקים. יש נזקים בהיקפים לא קטנים בכל מדינת ישראל. זו פעם ראשונה שאנחנו, אני חושב, אחרי הרבה מאוד שנים שאנחנו חווים נזקים בכל החקלאות, לא רק באיזה מבצע באזור של העוטף נזקים, אלא בעצם הנזקים הם בכל מדינת ישראל. תזכרו שיש לנו גם מערכה כזאת או אחרת בצפון, אז גם בצפון יש נזקים שלא נותנים להגיע לשטחים, לא נותנים להתקרב לשטחים, לא נותנים לקטוף, ככה שאנחנו באירוע נזקים של פגיעות שאנחנו לא ידענו כמוהו, לא בהיקף הגיאוגרפי ולא בהיקף מבחינת ענפים שנפגעו, ואני מניח שגם נפגעים, כי אנחנו עדיין בעיצומה של המערכה. אם אני אגיד כמה מילים לגבי התייחסות ספציפית לגבי העוטף, אז העוטף הוא... אורי, רק שנייה, אתה רוצה שנעלה את השקפים שהכנת עכשיו, תוך כדי שאתה מדבר? את הטבלה אפשר להעלות. אפשר להעלות את הטבלה, אני גם רואה אותה, כי נעמדתי, אז אל תדאגו, אני לא נוסע. אז זו טבלה שהוכנה על ידי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ולא בטוח שהנתונים זה על המספר, אבל בגדול זה קרוב למציאות, וניתן לראות שהעוטף הוא משמעותי בגידולי הצומח, הוא גם משמעותי באלפי בעלי חיים, כך שהעוטף הוא הייחוד שלו, מה שמייחד אותו, כמו בשאר אזורים פריפריאליים במדינת ישראל, שבעצם מרכיב התעסוקה סביב הנושא והפרנסה סביב הנושא החקלאי הוא שונה ממה שאנחנו מכירים בהשוואה לסך הכל הפעילות של החקלאות במדינת ישראל, גם מבחינת ההיקף, מבחינת המשמעות הכלכלית, וגם מבחינת המועסקים. אנחנו רואים שיש בצומח בעיקר, יש שני ענפים שהם מאוד דומיננטיים. תשימו לב שאנחנו מדברים על חקלאות שלחין, לא על בעל, כי במדינת ישראל יש חקלאות לא 2.5 מיליון דונם, יש קרוב ל4 מיליון דונם. לא כולם מושקים. אבל אנחנו יכולים לראות שבקטע של הגדש והירקות, מטעים קצת פחות, כי הקטע של המטעים בעוטף זה די חדש, זה משהו של השנים האחרונות, עשור האחרון, האבוקדו, הבננות,
העדרים, בגדול, הירקות והגדש שמאוד דומיננטיים באזור הזה, ויש אפילו גידולים, אחר כך אתם תראו את זה, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לרזולוציות, שהם אפילו יותר, מבחינת הממוצע הארצי, הם הרוב, רוב הגידול מתבצע בעוטף, וגם בקטע של הבעלי חיים. אז בסך הכל, הפעילות החקלאית בעוטף היא פעילות משמעותית, ולמקום הזה גם יש יתרונות, יש לו גם יתרונות מבחינת קרקע, וגם יש עתודות של קרקע, גם מבחינת האיכות של הקרקע, גם מבחינת מזג אוויר, וגם מבחינת מים, שבעצם העוטף מנצל מסלק את מי קולחין של גוש דן, כאשר אנחנו קוראים למפעל הזה מפעל השפדן, בהיקפים של סדרי גודל של 170 מיליון קוב בשנה. זאת אומרת, האזור הזה הוא אזור משמעותי מאוד מהבחינה החקלאית, ואני כמובן לא יכול להגיד, כי אנחנו עוד לא יודעים על היקפי הנזק לאזור הזה, אבל כמובן שיש נזקים, שוב פעם בגלל בעיות של כוח אדם, וכמובן וגם נזקים פיזיים, מה שאנחנו קוראים נזק ישיר. אני לא יודע להגיד כרגע, אף אחד לא יודע להגיד, וגם אם הייתי יודע לא הייתי אומר, מה היקפי הנזק מבחינת ערכים כספיים. אנחנו מתחילים לדעת, בגלל העבודה שנעשית, עבודת תיעוד שנעשית על ידי קנת, על היקפי הדיווח, זה נעשה תיעוד, לא נעשה שמאות, היקפי הדיווח על נזקים, מבחינה פיזית, ואני מניח שבהמשך גם זה יתורגם למשמעויות כספיות, אבל זה ברור שיש נזקים, ומנסים כמובן לעמוד אותם. תוכנית הפיצויים יצאה לדרך, אני לא יכול להגיד שיצא ברגל ימין, מה שיצא באזור הזה שהוא אזור אדום, 0 עד 22 זה אדום, מבחינת המסלול של הפיצויים. אנחנו כרגע שוקדים על הכנה ביחד עם משרד החקלאות של המתווים הוורודיים, מה שנקרא המתווים הנורמטיביים, שהחקלאים יכולו לבחור אם ללכת במסלול שהוא הוכחת נזק, שזה שמאות, זה המסלול האדום, או לבחור במסלול שהוא לא נדרשת הוכחת נזק, וזה המסלולים הוורודיים. אני מקווה שתוך שבועיים או עד סוף דצמבר יהיה לנו מתווים ורודים, שנגיע להסכמות עם מס רכוש בנושא הזה. בסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים על העתיד, אז אני רוצה עוד מילה אחת. אנחנו גם מתעסקים הרבה מאוד עם הנושא של השפדן, מבחינת בעיקר הסתכלות קדימה, גם מבחינת המחיר וגם מבחינת הפיתוח לעתיד. אתם יודעים שגוש דן, עדיין לא כל הקולחים של גוש דן מטופלים, ויש פוטנציאל הגדלה, ויש נושא שהוא מאוד דרמטי, שאנחנו מתעסקים איתו הרבה מאוד, ואני גם באופן אישי הרבה מאוד, זה הנושא של המחיר של המים של השפדן. עד לפני חודש הוא היה 1.67 שקל, באמצעות פעילות שנעשתה לבדיקת הדבר הזה, הסכימה רשות המים להוריד את המחיר ל1.43 שקל. זה לא בגלל העיניים היפות שלנו, אלא זה בגלל שהם טעו בחישוב, ואנחנו כרגע בפעילות ומאמצים, משא ומתן ושיחות ודיונים. אני גם חוזר עכשיו מאחד כזה, לנסות להוריד את המחיר של השפדן לשקל. זה מה שאנחנו חושבים שצריך להיות, כי הנימוק העיקרי שהמזהם צריך לשלם, ולא החקלאי צריך לשלם על הזיהום של המגזר העירוני. יש על זה ויכוח ארוך, ואני מניח שהוא גם לא ייפטר מחר בבוקר. אנחנו צריכים לסיים, אז ככה בואו
אנחנו נסיים. אז בסך הכל, כמו שאני רואה את זה, לאזור הזה יש עתודות של קרקע, לאזור הזה יש יתרון יחסי, כלכלי, שיווקי. האזור הזה הוביל עוד לפני המלחמה בכל הנושא של ייצוא של תוצרת חקלאית, וגם ניתן לשלב, כבר זה נאמר לפניי, ניתן לשלב טכנולוגיות חוסכות כוח אדם, ועוד טכנולוגיות נוספות שיביאו להגדלת הפריון ולהגדלת התפוקה החקלאית מהאזור הזה, מהאזור של העוטף. עוד מילה אחת, אני רק אציין שגם הנושא של המכס כמובן נמצא כל הזמן ברקע, ואנחנו מנסים להגיע לפתרונות בנושא הזה, כי אנחנו חושבים, אני בדיוק עכשיו היה לי ויכוח באוצר על העניין הזה, שהקונספציה שהם חושבים שיבוא זה הפתרון לביטחון המזון של מדינת ישראל, אנחנו חושבים שהפתרון לביטחון המזון של אזרחי מדינת ישראל זה ייצור מקומי. ואנחנו חושבים שלאזור הזה יש חלק מאוד מאוד גדול בנושא הזה. תודה רבה על ההקשבה. אם יש איזו שאלה או משהו. זה יהיה בסוף. אני מאוד מודה לך, אורי דורמן, על הסקירה. ועכשיו אנחנו נעשה זום אין לשני ענפים מרכזיים, ונתמקד בתמונת מצב של כל אחד מהם בעוטף. אז ראשון הדוברים יהיה ליאור שמחה, מזכ"ל התאחדות מגדלי הבקר, שיציג בפנינו תמונת מצב על הנעשה ברפתות, והשני רני ברנס, שאני אציג אותו אחר כך. אז ליאור, בבקשה. נעמיקה אמרה לי שיש לי 10 דקות, ואנחנו כולם יודעים מי היה הסבא שלה, וכולם יודעים גם למה אני מתיימר, למה אני רוצה להיות, אז יש קווים שלא חוצים. ולכן אני אנסה באמת לעשות את זה 10 דקות. אני אספר לכם, ככה הכנתי מצגת וזה, ותפוקות חלב וסטסים ושומנים, אבל אמרתי, לא אשעמם אתכם, בטח שלא ב3 בצהריים, אני אנסה לספר לכם משהו טיפה יותר ככה מהפוינט אוף ויו הקטן שלי כמנכ"ל ההתאחדות, ואיך זה לקח אותי ואיפה זה תפס אותי ומה המצב היום, ואם יש ככה שאלות בזה, אז להרים ידיים. אני ב-6:40 בבוקר, אזעקות בנצר סירני, משום מקום, אשתי עושה לי ככה, אני ישנתי, אשתי עושה לי ככה ביד, אפילו לא לקחנו את הילדים לממ"ד, כי חשבנו שזה טעות. האזעקה השנייה והשלישית כבר לוקחים את הילדים, מכניסים אותם לממ"ד, מבינים שיש פה משהו, אירוע יותר גדול, שלישית, רביעית, חמישית, ככה, אזעקות לא מפסיקות, ובאמת כאילו אנחנו לא מבינים מה קורה. ב7:30 אני מקבל טלפון שאני לא יודע ממי, אפילו מי התקשר אליי ואמר לי, היה פיגוע ברפת פרח, רפת פרח זה רפת משותפת של חולית ורעים, פיגוע בודד, נכנסו מחבלים, חטפו בדואים, הרגו עובדים זרים, ואני תופס את הראש ואני חושב, וואו, גלעד שליט, איזה אירוע, דווקא ברפת, דווקא אנחנו, וואי, פיגוע בודד, וככל שהשעות חולפות, אני מבין שזה לא פיגוע בודד, שזה הרבה יותר רחב, ופתאום רפת כיסופים, ופתאום רפת ניר יצחק, וכולם, ונחל עוז כמובן, נחל עוז הפרות עדיין במכון, כולם בורחים לממ"דים, כולם בורחים לה ככה, ואני מקבל אס-אמסים מקיבוץ בארי, תקראו לצבא, מקיבוץ כפר עזה, אנחנו לבדנו, ואני מנסה ככה להפעיל את הצבא ולהפעיל את הקשרים, הקצת קשרים שיש לי, משרד הביטחון ומשרדי ממשלה, ו12 ו1, ופתאום מודיעים לי שאופיר ליבשטיין, חבר טוב מאוד שלי, שותף שלי לדרך הרבה לפני שהוא היה ראש מועצה, נהרג, ועוד אנשים נהרגים, ובאמת דברים נוראים, שבת שחורה משחור, ותוך כדי זה אני מבין שיש פה אירוע ענק, שההתאחדות חייבת להיות, כאילו לקחת אחריות על מה שקורה. ממש במוצאי שבת אנחנו עושים סבב טלפונים, מגייסים חמ"ל
חמ"ל ראשון, כל מישהי ומישהו מההתאחדות מקבל רפת אחת לאיזה סוג של הערכות מצב. עוד חשבנו שאפשר לקבל איזה סוג של הערכות מצב, מה קורה ברפת, מה הם צריכים, האם אפשר להגיע לרפת כאלה. שבת בערב מפנים את כל הקיבוץ, עדיין הפרות, אני מזכיר לכם, במכון, לא מוציאים אותם בכלל מהמכון, ושאנחנו מדברים, אנחנו מדברים על 16 רפתות, כן, הרפת הדרומית ביותר, רפת פרח חולית, הרפתות הצפוניות זה רפת זיקים כרמיה יד מרדכי, שבאמצע יש 16 רפתות מאוד משמעותיות, כמעט 120 מיליון ליטר, זה רפתות גדולות ומשמעותיות ויפות וחדשות מאוד, כאילו בנחל עוז, לפני 4 חודשים גזרנו את הסרט בניר יצחק, באלומים, ופתאום אתה חסר אונים, ואתה מבין שאתה לא יכול להגיע, ובשבת בערב באמת מפנים את כל הקיבוץ ככה בזה, ואי אפשר להגיע כי המקום ככה רובץ מחבלים. יום ראשון בבוקר, אנחנו מבינים, מכריזים על שטח צבאי סגור, דניאל הגרי, דובר צה"ל, מכריז, בידינו. השטח, השגנו שליטה על עוטף עזה, השגנו שליטה, אני זוכר את המשפט הזה, השגנו שליטה, ואני אומר, רגע, אבל יש שליטה, אז בואו ניכנס לרפתות, אומרים לי, לא, זה לא בדיוק שליטה, זה עדיין יש מחבלים. רק ביום שלישי, אנחנו מתחילים להגיע לרפתות, להרים את השלטרים, בינתיים, תוך כדי עד יום שלישי, מדי פעם איזה חייל, רפתן, מילואימניק, מגיע לרפת, פותח את השערים, שהפרות יצאו החוצה, לאכול עשב או לאכול בנחל עוז יש מגרש כדורגל ממש ליד הרפת, לאכול את הדשא במגרש כדורגל, זה אירוע הזוי, וממש איזה מילואימניק שבמקרה עובר אז כבר פותח את השקטות ונותן להם מים, ויום שלישי אנחנו מגיעים לרפתות ולאט לאט מתחילים באמת בפעולות הירואיות שגבו מחיר כבד, ותכף נדבר על המחיר הזה, מתחילים לשחרר את הפרות או להכניס אותם, מתחילים לחלוב חליבה ראשונה, אנחנו עושים פה דיונים מקצועיים תוך כדי, שואלים אותם מה קורה לפרה שלא נחלבת 3 ימים, האם אפשר לחזור לחלוב, אז אין דבר כזה בכלל בספרות, כן? זה לא נתקלו במצב כזה בעולם, ולכן אנחנו ככה מאוד זהירים במה שקורה. יום שלישי בצהריים מגיע ראובן הייניק, מנהל רפת כיסופים למכון, גם כן עם אחת מהרפתות, מה-16, אגב לא כל ה-16 כן ננטשו, יש רפתות שלא ננטשו, בסך הכל מי שננטש זה 7 רפתות, אבל מגיע ראובן הייניק למכון, נכנס עם הרב שץ ועם מרכז המשק, עושה סיבוב במכון, באחד הפינות מסתתרים מחבלים, יום שלישי, אנחנו מדברים 3 ימים אחרי האירוע, מסתתרים מחבלים, מורידים אותו, הם מצליחים לחלץ החוצה, לצערנו נרצח במקום, מצליחים לחלץ החוצה, מגיע טנק של צה"ל, מפוצץ הם לא רצו אפילו להיכנס איתם לאיזה סוג של קרב או עימות, מפוצץ ומוריד את המכון על המחבלים. ושהמשמעות של להוריד את המכון זה אומר שאי אפשר אפילו לחזור לחלוב, כן? אז זה קבלת ההחלטות שאנחנו צריכים לקבל ongoing, כל הזמן, האם אנחנו מגיעים לרפת, האם אנחנו בכלל שווה לסכן חיים של אנשים כדי להמשיך לייצר חלב, האם זה בכלל הדבר הזה הוא שווה? התשובה שאנחנו שעונים לעצמנו זה אין מה לעשות, הרפת חייבת להחזיק את הקיבוץ, חייבת להמשיך להתקיים, בניגוד נניח לענף הלול, סתם אני ככה בעלי חיים, שבאמת כל חולית מלאה בפטם שמסתובב בשטח, פה אין ברירה, צריכים להמשיך לחלוב, אז אנחנו ככה מתאוששים מהר, ממשיכים, מתנדבים ראשונים, מגייסים מטה מתנדבים ראשונים, מגיעים לרפתות, ומתחילים לחלוב, פעם, בהתחלה זה חליבה אחת, כמובן שכל כניסה לרפת עם הרבה מאוד אישורים מהצבא, הרבה מאוד תיאומים, אנחנו מגייסים איש התאחדות בין 74 לדעתי למילואים שיושב באוגדת עזה, אגב במהלך הימים אני מגיע לאוגדת עזה, יש עדיין מחבלים בצדי הדרכים, כן, יש עדיין גופות עם רכבים,
ריח נוראי, אנחנו מדברים שבוע כמעט אחרי, עדיין כאילו רכבים ועדיין אירוע נוראי, ועדיין יש מחבלים עצירים, אי אפשר להיכנס בלי ליווי צבאי, אי אפשר להיכנס בלי תיאום, הכל מוגדר כשטח צבאי סגור, וזה אירוע מטורף, ואנחנו אומרים דבר ראשון חוזרים לחלוב. זה הדבר הראשון שעושים, אז יש משקים שחולבים רק חליבה אחת, שאני אומר חוזרים לחלוב, הכוונה היא שכוח של צה"ל מלווה את הרפתן כדי להביא את הפרות לחליבה, כן? זה אירוע מאוד מורכב. ביום ראשון של שבוע אחר כך, הרפת האחרונה, או שני, הרפת האחרונה שהיא נחל עוז חוזרת לפעילות חליבה, זאת אומרת, הם מצליחים לתקן עם כל מיני טכנאים, מצליחים לתקן את המכון וחוזרים לחלוב, ועכשיו אנחנו אומרים לעצמנו, אוקיי, אז צריכים עכשיו להתחיל לעבור לשתי חליבות ולהרים את החלב ולהאכיל בצורה קבועה, ועוברים בעצם מגננה, להרים את הראש מטיפול נמרץ למיון, ובמיון אנחנו מייצרים התאוששות, הפרות מתחילות לעלות בחלב, מייצרים שגרה ניהולית, המנהלים עדיין בשלב הזה לא ברפת, כן? הכל זה מתנדבים, חלק מהמתנדבים, כן? חלק מהמנהלים, אני לא רוצה לדבר בהכללה, אבל מתחילים לאט לאט לייצר סוג של שגרה ניהולית, לאט לאט להחזיר את הדבר הזה לחיים. בניר יצחק אין, זאת אומרת, ברוב הרפתות אין חשמל בכלל, כן? אין חשמל וגם מים מדי פעם אין. אנחנו מגייסים בחור בשם ליעד שחר, שהוא מנהל את כל המערך הלוגיסטי, גם מול הצבא, גם סולר, גם הכנסה של מתנדבים, גם אוכל, הכנסה של אוכל, זה נראה הזוי, כן? אבל להכניס אוכל זה אירוע לוגיסטי מורכב מצריך הרבה מאוד תיאומים, וטרינרים מתחילים להיכנס, מזריעים מתחילים להיכנס, ובאמת אנחנו מצליחים לייצב את השטח. כיום יש לנו לא מעט מתנדבים בשטח עדיין, אבל מצליחים לייצר צוות שהוא צוות קבוע, לאט לאט המתנדבים הישראלים המהממים האלה, הטובים נשארים לעבוד, ובאמת מעתיקים את מקום מגוריהם ממרכז הארץ, מצפון הארץ לעוטף. גם היום יש לא מעט צבע אדום, לא מעט פעולות, זה עדיין לא בטוח להסתובב שם ב100%, אבל אנחנו מצליחים לראות כבר צוותים עם המנהלים שלנו, עובדים. אגב, כיסופים, כל הפרות פונו החוצה. בסדר? עוד דקה. אז הנה אני כבר סוגר את המעגל. כיסופים, כל הפרות פונו ממש 3-4 ימים אחרי שהמכון ככה ופוזרו ברפתות השונות. אנחנו מייצרים בהחלטת ממשלה כמובן, חילקנו עוד 15 מיליון ליטר לעוטף, זאת אומרת אנחנו לא רוצים להמשיך להיות רפתות כמו שהיינו, אנחנו רוצים לחזק את האחיזה בקרקע, אנחנו רוצים להגדיל את הרפתות, אנחנו רוצים להעמיק את הקשר של בין הקיבוץ לרפת, אנחנו רוצים להמשיך לייצר את מה שאנחנו הכי טובים בו בעולם אגב, וזה חקלאות ישראלית ורפת ומשק חלב משגשג, ואנחנו צריכים לעשות ככל שביכולתנו. אם פעם הייתה שאלה, למה צריך חקלאות ישראלית, ואני זוכר, רגע, אני חייב להשחיל את זה, נעמיקה ברשותך, את הסיור שלי באגף תקציבים, זה היה לא בעוטף עזה, בגלגל, עם אגף תקציבים, והם אמרו לי, למה צריך פה רפת? זה נורא יקר, זה מסעיות, זה לא כלכלי, זה לא... אני חושב שהיום השאלה הזאת, למה צריך פה רפת, היא לא אמורה להישאל. ומתוך המשבר... באגף התקציבים. ומתוך המשבר הנוראי הזה שעברנו, יש פה הזדמנות ענקית, של כל המרחב החקלאי בעיניי, גם בטח של הקיבוצים, אבל של כל המרחב החקלאי, לייצר משהו הרבה יותר גדול, להיות בטוחים בצדקת הדרך. במשפט אחרון ככה לסגירת המעגל, נעמיקה, אני אתמול שלשום, אתם זוכרים שסיפרתי לכם שהיום בדואים בחולית, ככה התחיל האירוע שלי, אז שלשום הלכתי לבקר את החטופים שכבר חזרו, 2 מהם, לא כולם, עיישה ובילאל, משפחת אל-זיידנה, חזרו, ורוצים להמשיך לעבוד ברפת, והם אומרים, אמנם חולית, אנחנו לא בטוחים שאנחנו רוצים, אבל תסדר לנו רפת אחרת. וזה מבחינתי איזה סוג של סגירת מעגל, ואני חושב שמפה אפשר באמת לצמוח
לקחת את ההזדמנות האדירה הזאת מתוך המשבר הזה, כל משבר זה גם הזדמנות, אז לקחת את ההזדמנות הזאת ובאמת להעמיק את הקשר שלנו לאדמה, את הקשר שלנו להתיישבות ואת אמצעי הייצור. תודה רבה רבה ליאור, שהבאת לנו בצורה כל כך פלסטית ומרגשת את חוויית המציאות המטורפת והמורכבת הזאת. אז תודה ליאור, ועכשיו אנחנו נעשה זום אין נוסף לענף הירקות והפירות בעוטף, שעליו ידבר רני ברנס, חקלאי ממושב ביצרון, שמשמש גם כיו"ר ענף הפירות במועצת הצמחים. בתשדיר שירות שמשודר בימים האחרונים בטלוויזיה, אני מניחה שחלקכם ראיתם, ממש תשדיר לימודי, מספרים לנו שהעוטף מהווה את אסם הירקות של המדינה, ומפרטים את הגידולים השונים. אז רני הוא מומחה בעיקר לפירות, אבל ביקשנו ממנו להביא מידע ונתונים. גם על גידולי הפירות. נשתדל להיות בשקט, חברים. ביקשנו מרני להביא לנו מידע ונתונים גם על גידולי הפירות, שבהם הוא מומחה יותר, וגם על הירקות. אז רני, בבקשה. ותגיד לנו גם מתי אתה רוצה שנעלה את השקפים. אז אני רוצה ככה, קודם כל, אי אפשר שלא לומר ליבנו עם המשפחות השכולות, עם המשפחות של החטופים, עם הקיבוצים שחרבו, והמושבים שנפגעו. ליבנו איתם, באמת. אנחנו נקלענו לתוך המלחמה הזאת, כאשר הראש שלנו למטה, החקלאים אני אומר. אתמול בערב יצא לי לשבת לי עם חבר, לראות כמה שרים החלפנו ב10 שנים האחרונות. החלפנו אורית דוקד, יאיר שמיר, אוריאל, צחי הנגבי, אלון שוסטר, עודד פורר, כל אחד בערך היה שנה עד שנתיים. במצבים כאלה אי אפשר לפתח חקלאות, כי אף שר לא יכול ללמוד את העניינים. אני ממשיך. במשך העשור הזה התאמרו בנו הממשלות האחרונות בחקלאים, בנושא עובדים, הפחיתו מכסים ולא שילמו פיצויים ממול, האשימו אותנו ביוקר המחיה, בשוד הקרקעות והמים. אנחנו חזרנו והתרענו על ביטחון המזון שהוא הולך ונעלם ומתרחק מאיתנו, כאשר מולנו הטייקונים, רשתות השיווק עם יבוא של פירות ללא מכס, ואנחנו צריכים להתמודד איתם, כאשר באותו הזמן, תשמעו משהו יפה, באותו הזמן שאנחנו פותחים את היבוא ללא מכס לארץ, באותו יום בטורקיה מעלים לה את המכס על התמרים ב-25%, באותו יום. אז למה פותרים אותם ממכס? לאלוהים פתרונים. הפנו אלינו האשמות קשות בנושא פערי התיווך, ומשקים רבים נסגרו בחוסר ברירה ובכאב רב. אמרו לנו 30 שנה אתם צועדים במקום, והאוכלוסייה אפשר לשים עכשיו את השקף הזה שנוגע בעניין, אז אומרים לנו 30 שנה אתם דורכים במקום והאוכלוסייה גדלה ב-20%, ואתם לא מדביקים את הקצב. אז השקף הזה הוא קטן קצת, אבל אני אסביר מה יש בו. אז הלכתי לבדוק את זה, כי זה אשמה קשה מאוד, כי זה התירוץ ליבוא של הפירות והירקות. ב-1990 היו 12,000 מגדלים, 280,000 דונם, ו-500,000 טון ייצרנו. 30 שנה לאחר מכן, לפי הנוסחה של עודד פורר, ב-2020 אנחנו 4,000 מגדלים במקום 12,000, אנחנו מגדלים 460,000 דונם במקום 280,000, ואנחנו מייצרים 1,000,000 טון כפול. מאיפה לקחת בחוצפה רבה את האמרה הזאת? ומגדל מייצר היום פי 16 ממה שייצר אז. זה קיפאון? ואני רוצה להמשיך. אמרו לנו שהפירות והירקות בארץ יקרים. אתה יכול להעביר שקף. שהפירות והירקות בארץ יקרים מאשר באירופה. בדקנו גם את זה, ואז גילינו, לפי דוח לא אנחנו הכנו אותו, המחקר של הכנסת הראה שבמזון אנחנו יקרים מאירופה ב-136%, בלחם 154% אנחנו יקרים מאירופה, בשר אנחנו יקרים ב-143%, משקאות כללי 150%, וראו פלא,
בפירות אנחנו 96%, אנחנו יותר זולים מאירופה. ומשום מה כל הימים תוקפים אותנו בטלוויזיה, ודעו לכם שאנחנו משפיעים על המדד סך הכל ב-1.7%. גם אם מחיר הפירות הוכפל, לא זעזענו את המדינה. וזה מילים בשביל להציק לנו רק. אנחנו מסוגלים לספק, לדעתי, את כל הפירות והירקות הטריים בארץ. אין לנו, אפשר להוריד את השקל. אין לנו בעיה לספק, אבל מה זה דורש? יחס הוגן מהמדינה, והבנה כלפי החקלאות, מה שיש הדבר הזה נהוג בכל העולם. כל אירופה מתייחסת לחקלאות כאל נכס, ואצלנו משום מה זה נטל. אני רוצה לגעת קצת בענף הפירות בעוטף בקצרה. מנגו, חולית וניר יצחק, רוב הפרי נקטף כבר לשמחתנו, שדה ניצן הסתיים הקטיף, ואבוקדו. בשטחים החקלאיים נגרמו נזקים רבים מהפצמרים ומהזחלים של צה"ל, אין לנו טענות לאף אחד, אבל ברמת העובדה. מחר, מושבי הנגב, ניר יצחק, קשה לקטוף, כתפו יותר בקטע המזרחי שמרוחק מהגבול. רוב המשקים קוטפים תחת קשיים, אין מה לעשות. צמודי הגדר לא קוטפים, נגרמו נזקים. במערכות ההשקיה, גם המיסוך הפריע בקשר של המערכות השקיה. עכשיו בננות 2,000 טון לא נקטפו, נחל עוז, נירים, גבים ועוד. כל המשקים סבלו מחוסר של ידיים עובדות. אני עובר קצת לצפון, שגם הם היום בחגיגה אחרת קצת. הקיווי רובו נקטף לשמחתנו, התפוח רוב החלקות תקטפו מלבד החלקות, שמבחינה ביטחונית לא נותנים להם לגשת, זה מטולה וזה ססה, לא מרשים להם לגשת לחלקות עד היום. אפרסקים כבר הסתיים, בננות בראש הנקרא, 500 טון הלכו לאיבוד, מסיבות ביטחוניות שלא יכלו לקטוף אותם. ביערה 70 דונם לא נקטף בכלל. היה עוד תופעה שהעודפים של הפירות, שזה איכות יותר נחותה שהיה עובר לעזה ולגדה, הם לא עוברים, אתם מבינים למה, והם מגיעים לשוק שלנו ומקשים על השוק והורידו את המחירים. הקשה על השוק מאוד. בעמק הירדן 400 טון הושמדו, היתר פחות או יותר, גם כן סובלים מכוח אדם, חוסר כוח אדם. מטעים שאחרי קטיף, שהחרו בקטיף, חייבים גם אותם לקטוף, כי זה פוגע בעצים לשנים להמשך, וגם פה חסר כוח אדם. העמוק בענף שלנו ממשיך, גם שיש הפרעות, אנחנו לא עוצרים לרגע. מועצת הצמחים, אנחנו פועלים רבות בכמה נושאים כלליים, לפתוח למשל את הכניסה של הפלסטינים מהגדה, חזרה לעבודה, זה כוח מקצועי, במיוחד בגיזום, שאין לנו תחליף לאנשים האלה. אין לנו גוזמים ישראלים שיכולים לגזום גם פיזית וגם ידע של גיזום. הנושא של העובדים הזרים ותמריצים לישראלים שיגיעו לעבודה, כל אלה אנחנו מתעסקים בהם רבות, אבל תרשו לי, הבירוקרטיה מכריעה אותנו. הבירוקרטיה אוכלת אותנו חיים, אם אתם רואים איזה תפסים צריך למלא בשביל לקבל עובד, ואיזה נועלים, זה משהו נורא. אני רוצה לעבור לרגע את האנטי הגדול לחקלאות, סך הכל שואלים כל הזמן מאיפה זה בא. הם שואבים חברי הכנסת ונערי האוצר ממה שנקרא פורום קהלת. זה גוף שממומן על ידי אלי הון אמריקאים, הוא מציג את עצמו המכון הזה כמחקר, מכון מחקר, הם עוינים את החקלאות הישראלית בצורה קיצונית. כל המערכות בכנסת מושפעות מאותה קבוצה. הם מעורבים בכל, במשפט, בכלכלה, בחינוך וכמובן בחקלאות. יש להם השפעה גדולה על חברי כנסת וגם על הפקידות הגבוהה. המחקרים שלהם מעולם לא נבדקו ברצינות. אנחנו רגילים שמחקר בודקים אותו. הם יכולים להפיץ הרבה ניירות ואף אחד לא בודק את זה ואני לא יודע מה זה שווה בכלל. תראו, אני מאמין שלמרות הקשיים יקום דור צעיר שימשיך את החקלאות, נחזיר את המטעים לתפארתם, את הירקות לצבע שלהם והרפתות לקדמותם. כוח הרצון שלנו, של החקלאים,
יחזיר את החקלאות למקומה המפואר, ככה אני מאמין. תרשו לי בשתי מילים על הירקות. אז הם סובלים אותו דבר כמונו, מחוסר ידיים עובדות, זה עובר על כולנו. השום, שמעתם בטח, הענף הזה נעלם, וגם כשהממשלה מוכנה כבר להוסיף 3 שקלים לקילו לאנשים שיחזרו, אין לנו חומר ריבוי. אין חומר ריבוי שאותו שותלים לאבא. בעגבניות, היבוא יקשה עליהם מאוד מאוד על העגבניות, כמו שאתם יודעים, רמי לוי וחבריו. העובדים, אמרנו, חסר ידיים עובדות. גם הפיצויים שאמורים היו להגיע לחקלאים שפתחו יבוא נגדם, לא הגיעו, לא שולמה אגורה אחת של פיצוי. מדברים על מאות מיליונים, 470 מיליון וסכומי, לא הגיע לחקלאים אגורה אחת. וחסר מאוד שוק סיטונאי בירקות במיוחד. בכל העולם שוק הסיטונאי זה מרכז מסחר ענק של פירות וירקות. ותראו, תפוחי אדמה לפי התוכניות זורעים, גזר זורעים גם לפי התוכניות, אבל לא זורעים מה שקרוב לעזה, זורעים בקווים יותר רחוקים. צמודי הגדר לא זורעים בכלל, שטחים חליפיים שאחרי 4 קילומטר הם מחליפים את הגבול. עגבניות ישתלו כנראה רק בינואר, ותלוי מאוד אם יהיו לנו ידיים עובדות. ואנחנו באמונה שלנו נמשיך, חברים. תודה. תודה רבה, רני, על הסקירה ועל האמונה. אנחנו נעבור עכשיו ליאיר מנה, שהוא פרויקטור מטעם משקי הנגב לקידום הטיפול מול מנהלת תקומה, ונשמע ממנו גם סקירה על תוכניות השיקום של ענפי החקלאות בעוטף, על העבודה מול תקומה, וכל מידע רלוונטי שהוא יכול לספק לנו בעניין הזה. אז יאיר, בבקשה. אז כמו שנעמיקה הציגה, אני יאיר מנה, אני חבר קיבוץ ניר עם, מזה 45 שנה עוסק בחקלאות ובהתיישבות. אני גויסתי בעת האחרונה על ידי משקי הנגב, לנסות ולמרכז, אני אגיד, את כל הנושאים, ברור שלא את הנושאים הדחופים והפרטניים של כל משק ומשק, אלא לנסות יותר להביא מול מנהלת תקומה, ואולי בסוף לחוק התקומה, את הנושאים היותר רוחביים, ויש לנו כאלה כבר לא מעט על הפרק. אני רוצה להגיד שבסך הכל אנחנו, הנחת היסוד שלנו שחקלאות, ביטחון והתיישבות חד הם, וזה הבסיס לכל הניסיון שלנו, אני לא אגיד לקבל יותר, אבל להביא לאיזושהי תוכנית שתעודד ותחזיר את החקלאות למקום הראוי לה. אנחנו בטוחים שחקלאות טובה תשפר את האחיזה בקרקע, אני יכול גם על זה להרצות בנפרד. אנחנו בטוחים שחקלאות טובה יכולה להיות מנוע צמיחה כלכלי מהותי, בטח לחבל הזה ש70% מהעגבניות במדינת ישראל מיוצרים בו וכהנה וכהנה. אנחנו יודעים שזה מהווה עוגן משיכה להתיישבות, אני יכול להביא מאות ואולי אלפי דוגמאות כאלה, ועצמאות תזונתית, זה היה מילה גסה עד לא מזמן. אני מקווה מאוד שהאירוע הזה אולי יפיל אסימון לכמה אנשים שרני הזכיר במילים המעניינות והמדויקות שלו. חשיבות החקלאות של הנגב במדינת ישראל, אני חושב שלא צריך להסביר יותר מדי, אנחנו, אורי דורמן הראה, אנחנו אוספים הרבה נתונים, בסך הכל משמעותי מאוד, ואת זה נציג בפני המנהלת. אנחנו, ככל שאנחנו אוספים, אנחנו
כל פעם מתחבטים בין חקלאות ישראל לבין חקלאות החבל והסמוכי גדר בצפון, אבל בסוף חד הם. אנחנו יודעים שמבחינת חקלאות חבל התקומה, ברגע שישקמו אותה, אז העצמאות התזונתית בגלל ההשפעה הגדולה, כמו שהזכרתי, לדוגמה את העגבניות, החיטה, כמה זה ישפיע ויתרום ליעדים ולמטרות האלה. אנחנו יודעים שזה ייתן פתרון, נכון שצריך גם כוח אדם לתפעל את החקלאות, אבל אני יודע להעיד על הרבה מאוד צעירים שבשנים האחרונות מאותגרים, משולבים באקטק, משולבים בחממות הטכנולוגיות, נהנים לבוא לחקלאות, ואנשים שנתפסים בחקלאות גם נקלטים בסוף ביישובים. אנחנו יודעים שכשלא יהיה חקלאות, או הפגיעה הקשה שליאור תיאר ברפתות ובענפים האחרים, בירקות, בפירות, באבוקדו, בבננות, זה ייצור מחסורים וזה ייצור גם העלאת מחירים, וזה ייתן פתרונות נוספים. יש לנו בעיות קשות מאוד, כמו שהזכירו, אז אני ממש במילה, של כוח אדם. כוח אדם, הפתרונות שמנסים היום לייצר בתוך הרגולציה הקיימת, לא יעזרו לנו, רק ביטול המכסות יעזור לנו. תבטלו את המכסות, אני לא מכיר חקלאי אחד שיעסיק פועל אחד מיותר, או שניים. יהיה שיווי משקל בין הצורך לבין היכולת לייצר ולעודד ולייצר מנועי צמיחה. צריך לשקם תשתיות, התשתיות נפגעו קשה, וערך מופחת על לול בקיבוץ אלומים לא יעזור להקים את הלול הזה מחדש. הערך המופחת של לול אחרי 6-7 שנים שהוא קיים כבר לא שווה הרבה. ברור שצריך להחזיר אותנו לקרקע, צריך להחזיר אותנו לקטוף, צריך להחזיר אותנו לייצר, אנחנו שם. העבודה שלנו במשקי הנגב, אנחנו מנסים לתכלל, לחצות בקיבוצים, מושבים, צפון, דרום, אנחנו לוקחים כדוגמאות את הגידולים המרכזיים, תפוחי אדמה, גזר, חיטה, רפתות, בלולים, שיש נזקים, בפרי הדר שכל יום שלא קוטפים הנזקים הולכים ומצטברים ומנסים להתמודד עם הערך. אנחנו יודעים שרק הגברה של כושר התחרות ולבסס את החקלאות כמתקדמת יביא אותנו למטרות וליעדים שלנו, להבטחת העצמאות התזונתית כמו שאמרתי ולהעלאת רמת החיים. אנחנו נוגעים במים, כמו שאורי הזכיר, הוא אמר שקל לשפדן, זה יעזור לחבל התקומה בהחלט, זה יעשה מנוע צמיחה, יגדלו יותר גידולים שמכניסים יותר לדונם, יותר פוריים, יותר כלכליים, יותר תחרותיים, ונוכל, כמו שעשינו בעבר, לפרוח ולהוזיל את המוצרים לאזרחים במדינת ישראל. תוזילו לנו את המים, תשתפו את זה שמזהם בפתרון, אנחנו הרי מהווים פתרון לכל השפכים האלה, ואז כולם ייהנו, אני חושב. זה גם החבל, במיוחד החבל, מה שנקרא. אז צריך לטפל בהשקעות הון, צריך לטפל בעזרה בשיווק וקידום המוצרים, צריך לפתח חממות טכנולוגיות, מופים. בקיבוץ שלי הקימו חממה טכנולוגית מדהים, הצעירים נמשכים לזה ובורחים לשדה לאט לאט, וזה עובד מצוין. יכול להיות שאפשר אפילו לפתוח שלוחה של אוניברסיטה בחבל התקומה, כמו שיש בתל חי, יכול להיות שגם בחבל התקומה צריך לחשוב על זה. אז כמו שאמרתי, אנחנו מנסים להתמרכז לכיוון משק המים, שבהחלט הוא המקור. בעבר עשינו פרויקטים גדולים כאלה בנגב, וכשמוזילים את מחיר המים ומפתחים איזשהו גידול שהוא יהיה גם תחרותי וגם יתרום
יכולת שלנו לנצל את המשאבים האלה של הקרקע, שהנגב הזה מכיל בתוכו, אז אנחנו בהחלט יכולים להפריח את המקום, לטפל בכוח אדם, לטפל בחינוך, לטפל בהשקעות ובטכנולוגיה. אמרנו, חבל התקומה ישוב לפרוח, אין ספק, ותודה לכם. תודה רבה, אורי. רגע, סליחה. אני מנסה לפתוח את המצלמה. הצלחתי? כן. תודה רבה. אפשר שאלה ליאיר? אז אפשר, כי הוא קיצר את דבריו, אז כן, שאלה אחת, כן. רק לגבי הנושא של השבת, שדיברת על הפיצויים אחרי פחת, האם יש דרישה ברורה מכם להשיב את הדברים לערך הכינון, או שזה משהו שמתנהל עליו משא ומתן, או משהו שהוא ברור לגמרי? אתה ציינת את זה, אבל לא שמעתי שאתם דורשים את זה. ציינתי את זה כדוגמה, אנחנו מנסים לרכז את כל הנושאים הרוחביים, גם דרישה כזו, כמו זו, וגם לדוגמה הערכת, אני לא יודע אם זה ישים, אבל הערכת התכנון במשק החלב. זה גם משהו שאם, כמו שליאור אמר, מתכננים להוסיף 15 מיליון ליטר לרפתות החבל, ומחרתיים יפסיק התכנון, אז הברכה הזאת תהיה כללה, לא צריך להסביר יותר מדי. אז דרישות רוחביות אנחנו מנסים לרכז ובהחלט להעלות אותם מול החבל, מול המנהלת, סליחה. אז שוב תודה ליאיר מנע, ואנחנו נעבור עכשיו לנקודת המבט של משרד החקלאות, המדיניות, כיווני פעולה ביחס לשיקום עוטף עזה, והדובר הוא אורי צוקבר, אני מניחה שמוכר למרבית האנשים המשתתפים פה, סמנכ"ל בכיר בחטיבה למחקר, כלכלה ואסטרטגיה במשרד החקלאות. אז אורי צוקבר, להבדיל מהאורי הקודם, בבקשה. האמת ששמעתי את האנשים פה, גם את יאיר עכשיו, ואת רני, ואת ליאור. אין לי כרגע הרבה להוסיף, אני אתן לכם את העקרונות כלליים. יש דברים דרך אגב שאנחנו רוצים כבר מזמן לעשות אותם. לצערי המצב שהגענו אליו אולי ייתן איזו דחיפה, בזכות ההכרה של החשיבות בחקלאות, שפתאום הציבור מבין אותה יותר לאור המצב, וזה שעת כושר לקדם את חיזוק החקלאות. מה זה הקשקוש שיצא פה? מישהו מנסה למחוק אותך, אורי. זה בטח מישהו עשה בטעות. נראה לי יותר מדי חזק לטעות, כאילו זה לא קו קטן. אוקיי, בוא נמשיך. הצבנת מישהו, אורי. כן. יש לך מחק למעלה, אתה יכול למחוק את זה. רגע, אני אמחוק לך את זה. לא, אני לא מתכוון להתעסק עם זה, אוקיי. חברים. התוכן, כן. אז תראו, החזון שלנו, באמת שיקום פיתוח חקלאות רווחית, קודם כל. אז קודם כל חקלאות רווחית שתפרנס את היישובים, היא תהיה מודרנית, חדשנית, מקיימת וידידותית גם לסביבה בחבל, על מנת לחדש את ההספקה. כל מה שנעצר ונקטע ונבלם לאור המלחמה והקטסטרופה והדבר הנורא שקרה לנו פה באמת ב7 לאוקטובר, אז לחידוש ההספקה הרציפה ולתוצרת מגוונת, אולי להכניס דברים שלא היו קודם, תוצרת איכותית, לנצל את היתרונות היחסיים של האזור, את הטמפרטורה, את הקרינה שיש, את האזור של קרקע פוריה, שגם אותה צריך להשקיע הרבה מאוד, עכשיו יש להחזיר אותה להיות קרקע פוריה, כל הנושא של שימור הקרקע וניקוז ושיקום הקרקעות,
שזה גם אחד הנושאים שייכנס בהחלטת הממשלה עכשיו של תקומה, ועוגן להתיישבות, ובכלל לסגסוג וצמיחה של הנגב המערבי. אז זה, אם שאלתם מה המדיניות של המשרד, אז זה החזון, זה הכיוון. אני אנסה טיפה ככה לפרט. אז קודם כל הנושא של שיקום הנזקים, להשיב לקדמות את הנזקים הפיזיים שקרו לחקלאות, להגן על הביטחון של העובדים, להבטיח כושר ייצור בחירום, כמו למשל מחלם מים, כמו למשל נושא של מיגוניות. אני מאוד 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 מקווה שאנחנו אחרי מה שהצבא עושה היום בעזה, אולי נדע שקט, וגם אני שומע את זה הרבה מחיים ילין שמדבר בטלוויזיה, מאוד אנשים, שזה או אנחנו או הם, שלא תהיה חזרה למצב שהיה, שכל הזמן יורים עלינו וכל הזמן מפגיזים אותנו. אז בשביל שתהיה חקלאות מפותחת והתיישבות מפותחת וכלכלה פורחת, אז קודם כל צריך להיות ביטחון. והדבר הראשון צריך באמת להשיב את הביטחון לאזור. ודיברתי על הגדלה וגיוון, ללכת לעוד כיוונים, לחקלאות יותר אינטנסיבית, יותר מתקדמת, איפה שהיו שטחים של גידולי שדה, של חיטה, אז חלקם כבר התחיל תהליך של נטיעה, של אבוקדו, בננות, כל מיני גידולים שהם יותר אינטנסיביים. בשביל זה צריך גם לעזור בבירוקרטיה, רגולציה, כל מה שקשור בקרקעות. הסמכויות בנושא הקרקע, לצערנו, שהועברו ונלקחו מהמשרד, צריכות לחזור עליו. אנחנו פועלים גם לכיוון הזה, על מנת שאנחנו נוכל לקבל החלטות לגבי קרקע, לגבי חוזים ארוכי טווח, לגבי כל הנושא הזה שיאפשר לעשות חקלאות יותר אינטנסיבית. התייעלות והגדלת פריון, השקעות. אתמול למשל הייתי בדיון אצל שר האוצר על נושא של עובדים פלסטינאים, אז הוא אמר, לא צריכים להסתמך על עובדים, צריך חקלאות יותר מתוחכמת, השקעות. אמרתי לו שני דברים, אמרתי לו, אחד, בשביל שישקיעו, אז צריכים ודאות בחקלאות, וצריכים לדעת שהפדיון מהחקלאות יימשך גם ברמה טובה לאורך זמן, וצריכים את ההגנות המתאימות ואת המכסים והתמיכות. אמרו פה קודמיי קודם שנעשתה חצי רפורמה, רק ירדו המכסים, אבל לא ניתן הסיוע. וצריך באמת להשקיע כסף גדול. אז הוא אומר, אנחנו נתנו כסף, ניתן, בסדר, אז אנחנו נשקיע את זה. אז גם שר האוצר זוכר שהמדינה שמה מענקי השקעות, תמיד יש גם את החלק שהחקלאי צריך לשים, וצריך לדעת שכשמשקיעים הון, זה הון לטווח ארוך, ובשביל להשקיע לטווח ארוך צריך ביטחון וודאות, שהענף הזה יוכל להתקיים ולשגשג לטווח ארוך. אחרת, כל בעל עסק, לא רק בחקלאות, לא משקיע ולא בונה, כשהוא לא יודע שיש לו ודאות על השוק, על הפדיון, על המצב הביטחוני באזור וכו'. והאזור הזה יכול לשמש באמת כדוגמה עולמית, לפיתוח, לחדשנות, לקיימות, לכל החקלאות המודרנית, לחקלאות יצרנית, סביבתית, מותאמת אקלים. אנחנו הולכים לקראת, כבר ששכחנו מהנושא הזה, שינוי אקלים בפתח, צריכים לעשות חקלאות שיותר מותאמת לתהליכים שצפויים לקרות בכדור הארץ בכלל ואצלנו. וההשקעות יהיו, אני עוד לא יודע להגיד את המספרים, ובדיוק מה יהיה התקציב במסגרת החלטת הממשלה של תקומה. ההיקפים שמבקשים הם מאוד גדולים, מדובר במיליארדים, אני מקווה גם שהם באמת יתקבלו ויגיעו, ויהיה לנו את הכספים יחד עם מנהלת תקומה, שנוכל גם באמת לתת מענקים משמעותיים לפיתוח וחיזוק
האזור ופיתוח החקלאות, אז גם במשקים עצמם, מיגון ורציפות תפקודית ורשת ביטחון לחזרה לעבודה ולסייע לפיתוח של חקלאות וחקלאים חדשים ומיכון וכולי, וכל התעשייה שמסביב, התעשיות הנלוות, האזוריות, מפעלים שונים, אם זה בתי אריזה, אם זה יקבים, ועוד ועוד ועוד, גם בעוד תחומים שפחות מתעסקים איתם היום, יכול להיות גידולים שהיום מוכרים לחול תוצרת גולמית, ואפשר לעשות מפעלים כאן של עיבוד שני, עיבוד ראשוני וייצור מוצרים, להעלות את הערך המוסף שנשאר באזור, ולא רק לייצר את החומר גלם, וכמובן כל הנושא של הקיימות וטיפול בפסולת, והשקעה במתקנים אזוריים, גם לגזם, גם לפלסטיק, לכל מה שכרוך בפסולת החקלאית. עובדים, תשתיות, אגריטק, אז אנחנו רואים גם פוטנציאל גדול בנושא המו"פ, מישהו אמר פה לפני נדמה לי יאיר, על אולי אוניברסיטה באזור, שלוחה כמו בתל חי, האב של חברות הזנק, קרן לתמיכה בהם, חיזוק חממות מקומיות, ומים ועובדים. אז בשפדן, במי קולחין, גם הגדלה של ההיקפים, וגם הורדת המחיר, ושינוי הקונספט של איך נקבע מחיר המים המושבים, שחלק ניכר מהעלות הטיפול יהיה בעצם על העיר, ולא על החקלאי, ולהתייחס לזה החקלאות, לא החקלאי, החקלאות בכלל, לוקחת את המים האלה כחלופה, שאחרת הם צריכים להיות מוזרמים לים, אז יש גם עלות אלטרנטיבית, מה היה קורה אם היו צריכים גם לטהר אותם לרמה של הזרמה לים ולהולכה לים, ואת זה צריך לקזז מעלות ההולכה של החקלאות, ולהגיע לרמות של באמת עלויות השוליות בלבד, של ההפרש שנובע בגלל העברה לחקלאות, שזה אולי סדר גודל של חצי עד 2/3 מהמחיר הנוכחי, מהמחיר הקיים היום, וגם את המים השפירים לא לייקר, כי יש אזורים שהם ניזונים רק ממים שפירים, אין להם אלטרנטיבה, וכל נושא הניקוז וטיפול בקרקע, אז חלק מזה זה יהיה במסגרת השיקום של הפיצויים, אם קרקע נהרסה על ידי הצבא, אז יכול להיות שמבחינת המקורות זה יהיה יותר הפיצויים של רשות המיסים, אבל חלק מזה זה גם יהיה פיתוח והשקעה בקרקעות, ושימור קרקע לטווח ארוך, וטיוב הקרקעות, אז זה אנחנו רוצים גם כן שיהיה חלק מהתמיכה וההשקעה והפיתוח, ובנושא של העובדים, נדמה לי שנאמר פה שאף אחד לא רוצה לקחת עובדים שהוא לא צריך אותם, אז זאת הגישה, מבחינתנו המדיניות של המשרד היא שכל חקלאי יקבל את כמות העובדים שהוא זקוק לה, כמובן שצריך לאמת ולוודא שבאמת מי שמקבל עובדים זרים זה רק מי שעוסק באופן אינטנסיבי בחקלאות ולא גולשים העובדים האלה למקומות אחרים, והמשימה שלנו זה להגיע להיקפים מוסכמים כאלה מול משרד האוצר שהם לא יעברו חסם כמותי, ואז גם לא נצטרך לעשות את כל ההקצאות האלה שמראש מקצים ואחר כך מקצצים ועושים מודל קיצוץ. כרגע כל עוד המכסה היא משמעותית מתחת להיקף שנדרש, אז יש צורך בסוף לקצץ, אבל השאיפה שלנו למצוא את האופטימום הזה, ולתת את היקפי העובדים לפי הצורך האמיתי, הצורך האמיתי לא בשביל להגיד שאני רוצה 100 בשביל לקבל 50, אלא באמת כמה צריך, כל חקלאי כמה הוא צריך, ושאת זה גם הוא יוכל לקבל, נעשה את הכל בשביל שהוא יוכל לקבל את הצורך האמיתי שלו, ויכול להיות שיהיה פה איזה טרייד אוף בין אולי קצת, אנחנו מנסים גם לבטל אגרות ולבטל את כל העלויות הנלוות על העובדים. יכול להיות שצריך בשיח מול החקלאים לראות מה יותר חשוב. אם הביטול
ההקצאות והמגבלות הכמותיות הוא יותר חשוב ממחיר למשל, אז יכול להיות שאפשר טיפה להתפשר בנושא של אגרות, ובתנאי שבאמת נקבל את הכמויות ללא הגבלה. אז זה גם כן חלק מהעניין. אנחנו גם צריכים לראות איך כן מעודדים צמצום של צרכי כוח אדם, ויותר טכנולוגיה, יותר אוטומציה, יותר עבודות, ואז העבודות גם הן יותר אטרקטיביות, ועבודות גם שישראלים ירצו לעבוד בהן, ולצמצם את ההסתמכות הזאת שיש לנו היום על עובדים זרים, ואולי באזור הזה פחות היה רלוונטי עובדים פלסטינאים מיהודה ושומרון, אבל היו עובדים מעזה שהיום לא קיימים מבחינת החקלאות, וצריך לתת להם חלופות ופתרונות ואלטרנטיבות, ואחד הדברים זה קודם כל באמת לעשות חקלאות כזאת שמסתמכת פחות על עבודת ידיים. זהו, זה פחות או יותר. אחד הדברים שגם ראינו שבעבודה של ישראלים, בעבודה של מתנדבים, זה לא באותם התפוקות. והיום נותנים איזה מענק לישראלים על מנת לעודד אותם לבוא ולעבוד בחקלאות, אבל לא נותנים מענק לחקלאי, שיפצה אותו על התפוקה יותר נמוכה ועל העלות היותר גבוהה של הישראלים. אז זה גם כן נושא שעלה אתמול בדיון אצל שר האוצר, ויכול מאוד להיות שנגיע אולי להבנה שיתנו גם מענק מקביל. אם נותנים 2,000 או 3,000 שקל לעובד, אז ייתנו גם סכום כזה למעסיק, שיוכל גם לפצות על הרבות ועל התפוקה של אותם העובדים. זהו פחות או יותר ככה בקווים כלליים, אני לא רוצה להיכנס לרשימות של פרויקטים, אנחנו נתנו למנהלת תקומה טבלה ארוכה של כל מיני רעיונות ופרויקטים שאפשר לקדם ולבצע אותם בכל התחומים שדיברתי עליהם פה, של כמה מיליארדי שקלים, ואני מאוד מקווה שחלק גדול מזה יתקבל ויהיה כאן תקציב לשיקום ולבנייה ולחידוש וכולי של האזור חבל תקומה, ובסוף זה האנשים, ואנשים, אני כל פעם מצטט באמת את חיים ילין, ששמעתי אותו כמה וכמה פעמים, הוא הדובר האולטימטיבי של האזור באמת, והוא אמר, אנחנו קודם כל צריכים את הביטחון ואת השקט, לשקם את החקלאות ואת היישובים, אנחנו נדע. אנחנו נעשה את זה מצוין, אבל שמדינת ישראל תיתן לנו את הביטחון. אז אני חושב שבאמת, אם מדינת ישראל תדע לתת את הביטחון והשקט, וגם נעזור בשיקום, אז יכולה לצמוח פה באמת התיישבות וחקלאות מפוארת, ולגדול גם ולהתרחב, זהו, אני מנסה להיות אופטימי, עם תקווה, למרות שזה מאוד מאוד קשה, כל הסבל והאבל שיש לנו היום סביבנו, ובאמת הטראומה הלאומית הזאת, אבל אני מאוד מקווה שנדע להתגבר עליה, וללכת קדימה הלאה. תודה. תודה רבה אורי, היה מאיר עיניים, וגם עם חיזוק ואופטימיות. אנחנו נעבור עכשיו למשהו קצת, גמרנו פחות או יותר את הסקירות על העוטף, ועכשיו אנחנו רוצים להציג לכם משהו נוסף. לאחרונה, ביתר סט, בעקבות צורך שקיבל ממש ממד נוסף של דחיפות, אחרי האסון הנורא והמלחמה, החל מכון יסודות לפתח כלי לאומדן היקף הפגיעה והנזק בייצור החקלאי, ובהספקת תוצרת חקלאית חיונית מייצור מקומי, כתוצאה ממצבי חירום, כמו המלחמה היום, אירועי אקלים קיצוניים וכן הלאה. על המודל הזה עובדת שלומית ארבל, שהיא חוקרת ומנהלת המחקר במכון יסודות, וביקשנו ממנה להציג בפניכם את עיקרי הפלטפורמה שאנחנו בונים כרגע, מה המטרה, על איזה צורך זה עונה, מה הקונספט וכן הלאה. אז שלומית, בבקשה, תעלי את המצגת. תודה נעמיקה. צהריים טובים לכולם. כמו שנעמיקה אמרה, הצורך התחדד מאוד
הצורך התחדד מאוד כתוצאה מהאירועים האלו, אבל הצורך של אומדן פגיעה כתוצאה מאירוע אקוטי, הוא לא קיים בישראל רק כתוצאה ממלחמות. מלחמות זה אירוע שהוא תוקף אותנו אחת ורוב האנשים שנמצאים פה בחדר חוו כבר יותר ממלחמה אחת, אבל ככל שמתקדם גם משבר האקלים וגם אירועים אחרים, אז האופציה של אירוע אקוטי שפוגע בחקלאות היא יותר גדולה, ולכן נדרש איזושהי חשיבה שמאפשרת התמודדות איתו, או הערכות אליו, אני אגיד את זה ככה. ברוך, אתה יכול לקדם 2 שקופיות בבקשה? כן, אז עוד אחת. בעצם מה שקיים לנו נכון להיום זה שיש אירוע, ואז נעשית אומדן פגיעה בכל הדרכים שיש. אנחנו מתחילים לחפש את המקורות, את הנתונים, מה יש לנו, לבנות מודלים, ואז אנחנו מייצרים פעולה כתוצאה מאומדן הפגיעה שעשינו בדיעבד. המחשבה שאנחנו מייצרים כרגע היא מחשבה עתידית. ברור? על מנת לא לבזבז את הזמן מתחילת האירוע ועד לאומדן הראשוני של הנזק, שהיום, אנחנו נמצאים היום כמעט חודשיים אחרי המלחמה, יש למשרד החקלאות באופן רשמי אומדן לגידול אחד, ועובדים על אומדן ל2 גידולים נוספים. זאת אומרת, זה משהו מאוד מאוד מורכב, והערכה היא הערכה סטטית, בכלים שקיימים היום, אוספים נתונים, מייצרים אותם, עושים איזשהם לוחות, ותלויים מאוד באנשים שיושבים על הנתונים ועל הנוסחאות. זה אי אפשר בלחיצת כפתור לעבור מהערכה אחת לערכה שנייה. זאת אומרת, אם המלחמה תתארך מחודשיים לחצי שנה, אפשר להבין כבר. מה המשמעות של זה, איך זה ישפיע עלינו וכו'. לכן המטרות של המודל שלנו הם קודם כל השפעה בכל מיני סוגי מצבי חירום, ולא רק במלחמה הזו או במלחמה שהייתה. יש חשיבות מאוד מאוד גדולה למהימנות של התפוקות הייצור, גם במשק החי וגם בצומח בזמן חירום. כמו שתיארו פה אנשים מהשטח, הפגיעה היא גדולה וצריך לדעת איזה פרמטרים להכניס על מנת להעריך את הפגיעה. והמודל שאנחנו עושים, כמו שאמרתי קודם, המטרה היא שתוך זמן קצר מתקבלות תשובות, שהוא יהיה דינמי, אפשר בקלות יחסית לשנות פרמטרים ולקבל תשובות אחרות, ושהוא יהיה נוח לתפעול. זאת אומרת, כל מי שיש לו הרשאה וגישה יוכל לייצר תחזית ולהחליט מה הוא עושה איתה. צריך לזכור שהייצור, אני בכוונה שמה פה ייצור ארצי ולא ייצור מקומי, שזה המושג שאנחנו מכירים, אבל שרשרת האספקה שלנו היא מובנית מהייצור שהוא בכל האזורים בארץ, לכן הוא ייצור ארצי, ועוד היבוא, פחות הייצוא ופחות תעשייה ופחת, זה מה שמייצר את האספקה הזמינה. את כל הנתונים האלו ביחד אנחנו רוצים להביא בחשבון, כי בחלקם אנחנו יכולים לשלוט, גם ביבוא, לכאורה גם בייצוא, אנחנו יכולים לשלוט, ולכן מה שחשוב בסוף זה כמה אספקה זמינה אנחנו רוצים להעביר לצרכנים או לשוק. לכן יש חשיבות להכיר את שרשרת האספקה ולהתייחס אליה. הדבר הנוסף זה שאנחנו פוגשים 2 סוגי נזק, כמו שתיאר לנו בר בהתחלה, ובמידה רבה גם ליאור ורני. יש תוצרת שלה נאספה, לא כתפו עגבניות, לא חלבו את הפרות, לא כתפו את האבוקדו ואת האשכוליות. אבל יש גם תוצרת שלא נוסרה. אם לא נזרע את תפוחי האדמה, אם לא נאכלס את הלולים, זו תוצרת שלא נוצרה. והיכולת לעשות איזשהו חישוב שלוקח גם אותה בחשבון בתלות בפערי הזמן שאנחנו מדברים עליהם, מחייבת סיפור גידול, מחייבת להכניס לתוך המערכת איזשהו מהלך גידולי שאותו המערכת הממוחשבת יודעת לנתח ולהפיק ממנו את התחזיות. עוד שקף? במערכת שלנו קודם כל, כמו שהסברתי קודם לגבי הפרמטרים הרלוונטיים, אז אנחנו מכניסים נתונים ארציים מהמידע שיש לגבי יבוא, ייצוא, פחת בתעשייה והצריכה המקומית, ואנחנו גם מכניסים פרמטרים ברמת גידול, שטחים לפי מיקום, היבוא לדונם וסיפור הגידול. החיבור של כל 7 הפרמטרים האלו ביחד מאפשר לנו ליצור איזשהו מודל, תחזית עם הערכות.
כאשר המשתמש, ברוך תעביר עוד שקופית בבקשה, המשתמש יכול לבחור קודם כל על איזה גידול הוא רוצה, גידול או קבוצת גידולים הוא יכול לעשות את הניתוח, מועד ההתחלה והסיום, זאת אומרת, האם אני מעריך, 7 באוקטובר זה מועד התחלה, מתי יהיה מועד הסיום? אחרי חצי שנה, אחרי חודש, למתי אני רוצה את התחזית? בעצם מועד הסיום מגדיר למתי רוצים את התחזית, מה עוצמת הפגיעה? אי אפשר להיכנס לשטחים בכלל, כל הירקות מתים, או שנותנים לי להיכנס ברמה של יום בשבוע, חצי שעה ביום וכולי, מגדירים את זה באחוזים, אבל זה עוצמת הפגיעה. אזורי הפגיעה, אפשר להגדיר או מרחקים מהגבול, למשל, האם המלחמה היא רק בעזה, אני לוקח רק יישובים יישובים רק שקרובים לעזה. האם אלו אזורי הפגיעה, אפשר לקבוע את אזורי הגבולות, ולאירוע שהוא פנים ארצי, נגיד שיטפון, דברים מהסוג הזה, אז אפשר לנקודת הפגיעה היא יישוב בתוך הארץ, וטווח הפגיעה הוא במרחק בקילומטרים מאזור הפגיעה. זאת אומרת, אם בחרת את גבול עזה, המשתמש יכול לבחור האם הוא רוצה בטווח של 5 קילומטר, 20 קילומטר, מה האזורים שרוצה שייכללו במודל. ואפשר להפריד בין האזורים, בין צפון ודרום, מבחינת המרחק ומבחינת המועד. זאת אומרת, המערכת מאפשרת לבחור התחלת מלחמה בעזה באוקטובר, ובמרחק 20 קילומטר, התחלת מלחמה בצפון, לא יודעת מה, נובמבר ובמרחק אחר. זה הבחירות של המשתמש, והתוצרים שאנחנו מקווים לייצר, או אנחנו עובדים לייצר אותם, הם מ4 סוגים. קודם כל, אמירה כללית, מה החלק של האזורים בסיכון מתוך הייצור המקומי. זה בעצם מקביל לטבלה שהראה לנו אורי דורמן, לגבי המשקל של העוטף, טבלה כזאת הכינה גם לשכה המרכזית לסטטיסטיקה לגבי הצפון. אחר כך אנחנו אומרים מה אובדן התוצרת. אובדן התוצרת אנחנו מציגים אותו גם בחתך אזורי סיכון, זאת אומרת לחוד צפון לחוד עזה, וגם בחתך מה הסיבה שיש אובדן תוצרת, האם כי היא לא נאספה או כי היא לא נוצרה. אנחנו מתכננים לאפשר איזושהי תצוגה גרפית או טבלאית של פריסה ארצית של התוצרת שכן תיווצר, וזה בהשוואה לשגרה, זאת אומרת הפער ביניהם יהיה בעצם האובדן תוצרת, והחלק של הפגיעה גם מהצריכה וגם מההספקה הזמינה, מה שיאפשר למוסדות התכנון להחליט איך הם רוצים להתמודד עם זה. אם זה מהספקה זמינה, אז יש לנו עוד מקורות, שזה היבוא, לא, זה בסדר, זה והייצוא. יש לנו עדיין אתגרים, קודם כל יש פערים משמעותיים בבסיסי הנתונים, מכל המקורות, ואנחנו צריכים להצליב אותם ולדייק אותם. אתגר נוסף זה הרזולוציה, לאיזה רמת פירוט אנחנו יורדים, האם אנחנו עושים הבדלה בין בתי צמיחה לבתי רשת, האם אנחנו עושים הבדלה בין אזורים בארץ, שוב, בחתכי היבול, בחתכי המרחקים, אתם יודעים שיש הרבה זנים בכל גידול יש הרבה זנים, שהיבולים בהם הם לא אחידים, כל אלו נותנים אתגר נוסף. ענפי הבעלי חיים הם אתגר מסוג אחר, כי באמת כמו שתיאר לנו ליאור את נושא הרפת, האם אחרי 3 ימים שלא נכנסו, המודל מחליט שזה 100% פגיעה, או שאפשר לשחזר את זה, איך מחשבים את הפגיעות האלו. אנחנו קוראים, אני לפחות קראתי, שגם תרנגולות וגם הפרות, יש ירידה של כ-15% רק מעוצמת הסטרס שמופעל עליהם, איך אנחנו מביאים את הדברים האלו לידי ביטוי, אז לגמרי יש לנו עוד אתגרים, ויש לנו שותפים שמאוד מאוד ראויים להערכה. נמצא איתנו אלון ניסן שהוא המתכנת שלנו, ומלווה אותנו גם דוקטור רעות תחם, שהיא מהפקולטה לניהול באוניברסיטת תל אביב, מחלקה להנדסה, מתמחה בשרשראות אספקה בחירום, והם שותפים בהתנדבות, וממש ממש בלעדיהם היינו במקום הרבה פחות טוב. אני מקווה שבמפגש הבא שלנו נוכל להציג כבר תוצאות מעניינות, ולהפוך את זה לכלי עבודה עבור מדינת ישראל. תודה. תודה נומיטה. תודה רבה רבה שלומית, היה מאוד מעניין. איך המודל הזה מתייחס לנזקים עקיפים? אני יכול לתת דוגמא? בשלב הזה הוא לא, אני חושבת שנכניס את זה בלג 2. זאת אומרת, בשלב הזה הוא מתייחס לנזק עקיף במובן של אם עומדים טנקים על השדה, זה השבתה. אבל להידוק הקרקע כתוצאה
מהטנקים הוא עדיין לא נותן מענה. והצטרכו להוסיף לו איזשהו מערכת של נזק עקיף או נזק משני. כרגע אנחנו רוצים להצליח להרים אותו ברמה הראשונית ואז לדייק אותו לפי הצרכים. אני אשמח דרך אגב, כולכם קיבלתם מיילים מנומיקה עם הזמנה לכנס, מי שיש לו רעיונות או צרכים לשדרוג המודל, אנחנו נאסוף אותם, ואחרי שנעמיד את האב טיפוס הראשון, אז נשמח לדייק אותו ולשמוע מה עוד צריך. תודה רבה. אז תודה שלומית, בהחלט אתם מוזמנים להגיב בהמשך, אנחנו כמובן נשלח גם את ההקלטה, תוכלו לראות את המצגת שם. ואחרון חביב, יסכם עבורנו, יגיב, יאיר, וגם יתייחס בכלל למדיניות ביטחון מזון בתקופה של מלחמה ושגרת חירום, עמית בן צור, מנהל מכון יסודות ופורום ארלוזורוב. אז בבקשה עמית. תודה נומיקה, ותודה לכולם שאתם איתנו והצטרפתם ונמצאים פה. אני חושב שהדבר הראשון שחייבים להגיד גם בכנס הזה זה שכל החטופים צריכים לחזור הביתה כמה שיותר מהר. זאת המשימה הראשונה של מדינת ישראל, והמשימה של השקט שדיברו פה לפניי היא משימה קריטית, אבל היא יכולה להתקיים רק אחרי שהחטופים יחזרו. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני, שמענו את ליאור מספר למשל על הרפתות, על המלחמה על הפרות, על המלחמה על הרפתות, על התפעול, על הייצור. הוא תיאר בעצם מלחמה יומיומית שבטח מאז פרוץ המלחמה הפכה להיות מלחמת קיום. והוא גם שאל שאלה, או הציב איזושהי שאלה שהיא איזושהי דילמה כזאת שפתאום הפכה להיות נורא חזקה, של האם למשל שווה להקריב חיי אדם כדי להמשיך לייצר חלב. עכשיו, המלחמה היומיומית הזאת שמאז פרוץ המלחמה כמובן תפסה מימדים שלא תיארנו לעצמנו, ועוצמות וקושי וטרגדיות, המלחמה הזאת היא הסיפור של החקלאות גם בשגרה, מלחמת הקיום הזאת. כי בעצם היא מלחמת קיום משני כיוונים. היא מלחמת קיום מהכיוון של היכולת של החקלאות לייצר את הקיום שלנו. חקלאות היא לא ענף כלכלי כמו עוד ענף כלכלי. מדובר פה בתשתית לאומית שמייצרת את המזון הטרי שלנו, והיא בעצם חוליה קריטית ביכולת שלנו להתקיים. אין אפילו גרם אחד של פומפוזיות באמירה הזאת. פשוט זאת המציאות. אבל המלחמת קיום הזאת גם נמצאת בצד השני, שכדי שנוכל להתקיים, כדי שיהיה לנו מזון שנוכל לקיים חיים פעילים ובריאים, אנחנו צריכים שיהיה מי שייצר את המזון הזה, הבריא והטרי הזה, וזאת החקלאות. זאת אומרת שמלחמת הקיום הזאת שעכשיו תפסה מימדים קשים ושחורים וטרגיים ומאתגרים, היא מלחמת קיום שמתקיימת בעצם כל הזמן וכל יום במהלך השנה. ליאור אמר, ואני חוזר כי הדברים של ליאור ככה תפסו אותי, אמר שלא צריכה להישאל יותר השאלה למה צריך רפת במקום מסוים. כאילו השאלה הזאת כבר צריכה להיות מאחורינו. אבל מי שיודע, ואני מעריך שרובכם לפחות יודעים את זה, לא רק שהשאלה הזאת ממשיכה להישאל, אלא בחלק מהמקומות ובמקומות שגם מקבלים בהם החלטות, התשובה לשאלה הזאת לא השתנתה אפילו במעלה אחת בעקבות המלחמה. נחזור 2 ו3 אחורה, ימי הקורונה, כשחשבנו שהנה, איך עכשיו יהיה ברור שחייבים ייצור מקומי, ואי אפשר להסתמך רק על יבוא, ואי אפשר לחשוב שאפשר לפגוע בייצור המקומי, עכשיו זה יהיה מובן, אז קיבלנו כתוצאה מזה רפורמה שכל מטרתה הייתה, או כל כיוונה, המגמה שלה היה להמשיך בדיוק באותו כיוון שהיה לפני הקורונה, קרה אחרי הקורונה, ואני אומר לצערי, ינסה להמשיך גם אחרי המלחמה הזאת. המגמה שבעצם המציאות לא כל כך משנה,
והניתוח המורכב, שלומית הציגה פה מודל שאנחנו באמת עמלים עליו קשה, והוא מורכב, הוא מאתגר, הלוואי שנצליח להעמיד אותו בצורה מספיק טובה כדי שאפשר יהיה לבסס את ההחלטות גם בעזרתו, ואורי הציג, שני האורים, ורני, וכולם הציגו בעצם שאלות ונתונים וניתוחים, שמובילים לאיזושהי תובנה שלכאורה אמורה להיות מאוד מאוד מובנת מאליה, אבל היא מאוד לא מובנת מאליה. והתובנה הזאת היא שבעצם כדי שנוכל להמשיך לקיים, לא רק היום, אלא גם ב-2030, ב-2040, ב-2050 ומעבר לזה, את החיים פה, אנחנו צריכים מזון. ויש שני משברים עולמיים שקורים במקביל, עוד לפני המלחמה שאנחנו נמצאים בתוכה כבר חודשיים. יש משבר אקלים שהולך ומתעצם, הוא לא עתידי, הוא קורה, והוא הולך ומתעצם, והמשבר הזה גורם לפגיעה ביבולים בכמעט כל יבשות העולם וכל המדינות, ובעצם צפוי לפגוע מאחוזים בודדים ועד עשרות אחוזים ביבולים של הייצור החקלאי בעולם. ומהצד השני, למרות ההתפתחות הטכנולוגית, ולמרות הקדמה, ולמרות עלייה ברמת החיים גם במדינות המתפתחות, אנחנו רואים שהחל מתחילת המילניום, תחילת שנות ה-2000, מחירי המזון בעולם שינו מגמה והם נמצאים כל הזמן בעלייה. זאת אומרת, יש לנו ביקוש שימשיך ויעלה, כי האוכלוסייה גדלה ורמת החיים עולה, יש לנו משבר אקלים שפוגע ביבולים ומקטין את הייצור, יש לנו ביקוש שמייצר בעצם, שנפגש עם היצע שהוא מוגבל, ובעצם המחירים עולים, ואנחנו כמדינה קטנה, כן, אנחנו מדינה קטנה, וכמו שראינו גם כנראה פחות חסונה, עם פחות חוסן ממה שחשבנו, צריכים להסתכל אסטרטגית ולא לקבל החלטות לפי מה שהולך להיות בחג הקרוב או בחודש הקרוב. וכתוצאה מזה, אתם יודעים, לפני שנתיים בערך, כשהיו את הדיונים על הרפורמה בחקלאות, אז אחד הניתוחים שנעשו והוצגו שוב ושוב ושוב, היה על פי מודל שבנו באוניברסיטה העברית, שני פרופסורים מכובדים, עידו קאן וישראל פינקלשטיין, מודלים שבעצם מנסים להעריך מה יקרה כתוצאה משינויים שקורים מבחוץ. זאת אומרת שאם למשל משנים מכס או משנים מחיר מים או דברים כאלה, מה יקרה לתוצרת החקלאית, מה יקרה לייצור החקלאי, מה יקרה לחקלאים עצמם. ואני לא אשכח אחת התובנות שעלו מהניתוח הזה, והצגנו אותו לכולם, לכל מי שרק היה מוכן לשמוע. הצגנו, זה אומר החקלאים, ואנחנו סייענו להם, הצגנו את זה למנכ"ל משרד האוצר, והצגנו את זה לשר החקלאות, דאז. ראינו שאחד האזורים שאמור להיפגע בצורה הכי משמעותית כתוצאה מהרפורמה, היה הנגב המערבי. זאת אומרת, האזור שנפגע כתוצאה מהמלחמה, על פי הנתונים, על פי הניתוח של מה צפוי לקרות כתוצאה מהרפורמה, היה האזור שעכשיו נפגע כמובן ממקורות אחרים, אבל היה ידוע, זאת אומרת, המדיניות שקבעה הורדת מכס ולא להעביר אפילו שקל אחד של תמיכות, התוצאה שלה הייתה די ידועה מראש. מי שרצה להקשיב, מי שהאוזניים שלו היו פקוחות, מי שהסתכל על נתונים, מי שהיה מוכן קצת לצאת מהקופסה של החשיבה. המלחמה היא דוגמה לאירוע קיצון, טרגי והיום, שאיתו אנחנו צריכים להתמודד, אבל לצערנו הוא לא האירוע היחיד שאנחנו נצטרך להתמודד איתו בשנים הקרובות, בעשורים הבאים. וכדי לנהל את זה בצורה חכמה, אחראית לילדים שלנו, לנכדים שלנו, לדורות הבאים, צריך להבין כמה דברים. צריך להבין שחקלאות היא לא אקורדיון. אי אפשר במשך שנים לקבץ אותה, להקטין את השטחים החקלאיים, לגרום לעזיבה של חקלאים את הענף, לסגירה של משקים,
אי אפשר לעשות את כל זה, ואז פתאום כשנצטרך את החקלאות, כי נבין שאנחנו לא יכולים לייבא מהעולם בכל רגע, בלחיצת כפתור כל דבר, כי גם למדינות אחרות יש אתגרים, משבר האקלים משפיע גם על המדינות שמהן אנחנו מייבאים, גם להם יש צרכים כלכליים פנימיים שלהם, גם להם יש אתגרים, פתאום נלחץ על כפתור והחקלאות תוכל לייצר את כל מה שאנחנו רוצים, זה לא עובד ככה. אם אנחנו היום נפסיק לגדל עגבניות, במשך שנה לא יהיו חקלאים שיחזרו לגדל עגבניות. אם אנחנו נהפוך שטח חקלאי לנדלן או למשהו אחר, הוא לא יחזור להיות שטח חקלאי. אם לא יהיו חקלאים שיגדלו, שידעו, שיחזיקו את הידע, אם לא יהיה מחקר על הדבר הזה, אז אנחנו מאבדים נכסים שיהיה מאוד מאוד קשה לבנות אותם מחדש, לשקם אותם. חקלאות היא תשתית לאומית, וביטחון מזון זה לא סיסמה, זה אסטרטגיה, ובעולם זה קורה, ואורי דיבר על זה פה קצת, אורי צוקבר, שמשרד החקלאות מנסה בחודשים האחרונים עוד לפני המלחמה, לבנות ביחד עם הרבה מאוד אנשים, מתוך הממשלה, מחוץ לממשלה, אסטרטגיה לביטחון מזון, כי זאת לא החלטה שאפשר לקבל אותה פעם אחת ולהגיד, זהו נגמר ופתרנו את כל הבעיות. אנחנו ביסודות מנסים כמיטב יכולתנו לספק את המידע, את הניתוחים שמסתכלים על זה בהסתכלות קצת יותר רחבה, בהסתכלות שלומדת גם ממה שקורה בעולם. הרבה פעמים אנחנו חושבים שאנחנו צריכים להמציא את הגלגל, אז לא, את הגלגל כבר המציאו מזמן, גם במדינות אחרות וגם אצלנו פה, רק שכחנו שהגלגל הזה נמצא פה מתחת לאף שלנו. אני חושב שאני מצד אחד מאוד לא אופטימי, זאת אומרת, אני לא רואה את הממשלה הנוכחית ואת הממשלות שיבואו אחריה כל כך מהר משנות את הכיוון, כי אנחנו רואים שהממשלה הזאת קיבלה החלטה עכשיו לקצץ 250 מיליארד שקל מתמיכות בחקלאות שמעולם לא ניתנו, זאת אומרת, אני כבר לא יודע איך לתאר את זה, את האיוולת הזאת, את יד ימין יודעת מה יד שמאל עושה ושתיהן פוגעות, זאת אומרת, המגמה ממש לא השתנתה, אבל אין לנו ברירה. ובשיתוף פעולה של החקלאים ושל הארגונים החקלאיים ושל משרד החקלאות ושל אנשי אקדמיה ושל חוקרים ושל הציבור, אנחנו חייבים לשנות את המגמה הזאת, והנתונים והמציאות הם לצידנו, הם לצד הקבלת ההחלטות החכמה הזאת. אז אני מקווה שהמודל ששלומית הציגה ודברים נוספים שאנחנו מנסים לעזור בהם ולעשות, גם בשיתוף פעולה עם כולם, יצליחו לשנות את המגמה הזאת. זה אתגר מאוד מאוד גדול, ואני מקווה מאוד שהתהליך השיקום שיתחיל של חבל תקומה, חבל היישובים של עוטף עזה, יהיה מתוך ראייה רחבה, לא רק לתקן את מה שהושמד או ניזוק, אלא מתוך הבנה שחייבים לפתח בשביל העשורים הבאים. אז תודה שוב פעם לכולכם על זה שהשתתפתם ועל הדברים, ותודה גם, אני אגיד, זו ההזדמנות להגיד לנומיקה, תודה רבה על הארגון של הכנס ועל התכנון שלו ועל ההפקה, ולברוך ולשלומית, תודה רבה. תודה רבה עמית, תודה לכל הדוברים והדוברות שלקחו חלק בכנס הזה, הביאו את הידע והתובנות שלהם. אנחנו כבר כמעט לקראת הסוף, אז נראה לי שאנחנו נוותר הפעם על שאלות, אנחנו נשלח לכם את ההקלטה בהקדם האפשרי, ואני מצטרפת לכל האיחולים שנאמרו על ידי חלקכם, שנאחל לחזרת כל החטופים הביתה, ושנצליח בכוחות משותפים של כל השחקנים בזירה, כולל שחלקם הופיעו פה היום, בכובע של הארגונים השונים שהם מייצגים, לקום מהחורבן הזה, להתאושש ולשקם במסע ארוך את חבל הארץ המיוחד הזה, שעבורי ועבור רבים מאיתנו הוא הבית. אז תודה לכולכם חברים, ולהתראות.